טוב, אז שלום, ברוכים הבאים לקמפוס האוניברסיטה הפתוחה על שם דורותי דה-רוטשילד. אנחנו מפגש שני של מועדון היזמות של בוגרי האוניברסיטה הפתוחה, ואנחנו ממש לפני דקות בודדות סיימנו מה שאנחנו קוראים שולחן עגול, שאליו זימנו יזמים צעירים שבאו וסיפרו לנו על ההתנסות, ושמענו 5 מקרים מאוד מעניינים, גם למדנו מתוך ההצלחות, וגם מתוך כישלונות, כי בסופו של דבר אתם יודעים, עקומת למידה לוקחת משני הכיוונים. סך הכל אני חושב שהמפגש מאוד מעניין, קיבלנו רעיונות נוספים של הצוות שהשתתף בשולחן העגול, ואנחנו הולכים כמובן ליישם אותם, אנחנו כל הזמן רוצים ליישם עוד דברים. נודיע עליהם בעתיד, שולחן עגול הבא כבר בדרך, גם המפגש הרחב הבא כבר נקבע לנו ב-29 לדצמבר, עם אורנה ברי, שהיום היא שותפה בג'מיני. וכמובן שאנחנו פתוחים לרעיונות ועצות, לא רק במפגשים, אלא 24 שעות. אתם יודעים, האוניברסיטה הפתוחה עם הטכנולוגיה שלה, של ההוראה מרחוק, 24 שעות, ללא הפסק. יש לכם את כל האמצעים שהעמדנו לרשותכם, תנצלו אותם, תשאלו שאלות, תפנו בקשות, אנחנו בהחלט נשמח לשתף פעולה. הערב נפצר בעצם מדוב מודן לקחת חלק במפגש, ואנחנו מתנצלים ומתנצלים בשמו. ואנחנו ממשיכים בעשייה האיכותית שלנו ובתרומה בנושא הזה של ערב היזמות, שוב פעם, כדי לקדם, להשאיר את התרבות היזמית והחינוך ליזמות בקרב תלמידי ובוגרי האוניברסיטה הפתוחה, וכמובן לעודד הקמת מיזמים. אני מזכיר לכם, במפגש הקודם למדנו גם מהאורח שלנו, דוקטור יוסי ורדי, על פריצות הדרך בכלכלה הישראלית בכלל, במקרו-כלכלה, ובטח האורח של הערב שרגע גם ירחיב על זה מילים אחדות, כלכלה שכמה עשרות שנים ידעה מצב של גירעון במאזן התשלומים, ופתאום בעקבות מיזמים כאלה ואחרים, יתרון יחסי, שאני מניח נשמע עליו, שינתה את פני מאזן התשלומים שלה עודף ייצוא על פני יבוא. אנחנו גם קראנו לאחרונה את הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה שמפרסמת על העוצמה של הכלכלה הישראלית, ממש ברבעון האחרון, ובעצם עולה כאילו המשבר הפיננסי הגלובלי של סתיו 2008 מבחינתנו, המשק הישראלי, משהו מאחורינו, עברנו את זה ב3 רבעונים, המשבר הנוראי של שנות 29, שבאמת היה פחות חמור מהמשבר האחרון, נמשך, אתם עדיין זוכרים, 6 שנים, ואילו כאן דיברנו על משבר של 3 רבעונים. הממצא של הייצוא ברבעון האחרון, עודף הייצוא בהחלט סממן חיובי. ולצורך העניין הזה זימנו הערב את שרגא ברוש, נשיא התאחדות התעשיינים ויושב ראש לשכת התאום של הארגונים הכלכליים בישראל, שייתן לנו את דבריו בנושא של חיזוק היתרון היחסי של היצרן הישראלי, בעידן של חדשנות, בעידן של מיזמים. שרגא, בבקשה. ערב טוב. האמת היא שהפתיח שלך, אני כמעט מתפתה עכשיו לדבר בשעה הקרובה רק על העובדה שהמשבר הכלכלי לא נגמר, ולצערי הרב, אני לא חושב שהוא כל כך מהר ייגמר. אבל דבר אחד בטוח, זה שאם אנחנו רוצים להיות בצד של המנצחים ויוצאים ממנו מוקדם יותר, אז באמת היוזמה, המיזמים, הייצוא, החידושים, הטכנולוגיות, הם אלה שיוציאו אותנו מן העניין הזה. אבל כדי, יכולים לא לפגוע בנושא המרכזי, שהוא יזמות בתעשייה הישראלית, מפתח לצעידה קדימה, ברשותכם אני אנסה טיפה יותר רחב, אבל הכל בסופו של דבר הוא סביב העניין הזה של חדשנות, יזמות, טכנולוגיה בתעשייה במאה ה-21, 2 וקדימה. התעשייה הישראלית, כלומר ב-15, קצת יותר כבר, אני לא מרגיש איך שהזמן עובר, 15 שנים האחרונות, אולי אפילו 20, עברה שינוי דרמטי. אני עוד זוכר את עצמי, אחד מהצעירים בהתאחדות התעשיינים, עומד יחד עם הוותיקים ומפגינים בבנייני האומה נגד מדיניות החשיפה. מי שזוכר, היה פעם ארידור, שר אוצר, ואחר כך מרידור,
ובתקופה הזו הם ניסו להביא את מה שאז נחשב בעינינו טעות נוראית, ואמרו שפשוט כל מה שלא כדאי לייצר פה לא נייצר, ואנחנו נייצר את מה שאנחנו יודעים לייצר יותר טוב. ואנחנו בהתאחדות התעשיינים, ואני חייב לומר, אני הייתי מהצעירים, אבל גם המבוגרים יותר, אמרנו, מה זאת אומרת? הרי בכל מקום בעולם יודעים לייצר משהו יותר בזול מה שאנחנו. ולהם גם יש את חומרי הגלם. אנחנו מייבאים אותם. אז איזה סיכוי יש לנו? חסר סיכוי. ופשוט לא הבנו שמה שאין לנו בתעשייה, או שלא היה לנו באותה תקופה, זה מה שעושה אותנו שונים מאחרים. וחשבנו שאנחנו נצליח בזכות זה שהמוצרים שלנו יהיו יותר זולים, והנה הולכים לקחת לנו את זה. ומה אי אפשר לעשות בסין יותר בזול מאשר בישראל, או בבנגלדש, או you name it. והפסדנו את המערכה, וקיפלנו את הדגלים, והלכנו הביתה, וסגרנו את אותם מפעלים שלא יכלו להתחרות, ואני בעצמי סגרתי מפעל את הנורי בשול ואפייה, כי לא יכולתי להתחרות מול הטורקים שבאותו שלב שילמו 130 דולר לחודש שכר עבודה, וכל הענקים של העולם, בוש, סימנס, קונסטרוקטה, מי שאתם רוצים, נמצא שם. סגרתי אותו, וראה זה פלא, ממפעל אחר, וכולנו במפעלים אחרים, והתעשייה רק צומחת וצומחת וצומחת. כי נוסף לנו דבר אחד נוסף שלא היה לנו אז, או שלפחות לא היה לנו בהיקפים שיש לנו היום, זה חדשנות, ידע, טכנולוגיה, יזמות, שיווק, כל אותם דברים שהם היום, איך אפשר בלי זה, כשמישהו היום בוחן בכלל אם הוא נכנס לעסק או לא נכנס לעסק, הוא מסתכל בכלל מה מרכיב שכר העבודה, מה מרכיב חומר הגלם, וזה מין בחינה ראשונית כזאת. אם שכר העבודה הוא 35%, אם חומר הגלם הוא 50%, לא נכנסים לעסק. אבל כשאתה רואה את ההשקעות במו"פ, כשאתה רואה את המוצרים העתידיים, אתה רואה את ההכנסות לעובד, כל מיני מושגים שאז לא הבנו שהם חשובים. הדוגמה הטובה ביותר לעניין הזה, ואני תמיד נותן אותה, כי אני מניח שכולכם מבינים שמדברים על חדשנות וזה, הטכנולוגיה, מדברים על הייטק. בסדר, אבל יש גם חוץ מהייטק. הדוגמה הטובה ביותר הנגדית להייטק, זה ארגזי הכלים של מפעל בשם צג. עכשיו, אני לא יודע אם אתם יודעים או לא יודעים, אבל ארגז כלים זה דבר מאוד טיפש, בלי טיפת שכל, אוויר הרבה בפנים, וסוחבים בפנים את הכלים. לי היה אחד כזה בתיכון, מפח וברזל, הוא עשה את העבודה לא רע. היה כבד בינה, אבל עשה את העבודה לא רע. וכאשר כל אחד מאיתנו קונה, לכל אורך חייו, איזה ארגז כלים אחד, אולי שניים, אז אם הארגז עולה 5 דולר יותר, זה לא מה שבגללו לא נקנה את הארגז כלים. וצג מייצא 150 מיליון דולר ארגזי כלים לארצות הברית. אם נניח שחומר הגלם זה קומודיטי, זה מחיר זהה בכל העולם, ובתוך הארגז הזה כשמובילים אותו יש אוויר, אז נכון שהאוויר מארץ הקודש, אני רק לא חושב שמישהו מוכן לשלם על זה גרוש. אז בסופו של דבר ששולחים את היד למדף בהום דיפו, ומורדים ארגז כלים של צג, או בשם הבינלאומי סטנלי, ונדבר על זה תכף, אז יש שם חדשנות. יש שם מנעול קצת יותר מתוחכם. יש שם 2 צבעים. יש שם 2 גלגלים בקצה. אני לא כך משוכנע שאני בטוח במה צריך את 2 גלגלים האלה, כי מי יסחוב את ארגז כלים ככה עם 2 גלגלים? הרבה יותר נוח להרים אותו וללכת איתו. אבל בכל אופן יש שם 2 גלגלים, וידית ארגומטרית כזאת, אז אתה אומר, וואלה, זה יפה. אז אתה קונה את זה בעוד 5 דולר. וזה כל ההבדל. וזה מה שעושה את העסק בין להרוויח לבין להפסיד, אותם 5 דולר. על כמות ועל זה, זה 150 מיליון דולר ייצור. עיצוב. חבר'ה, ישנו אדם, את השם כולם בטח מכירים, סמי סגול, מקטר פלסטיק. מה הוא מייצר? לבריאות, מה הוא מייצר באמת? דברים טיפשים, שולחן, כיסא. אבל הוא לוקח כל שנה כמות של מעצבים בוגרי שנקר, מושיב אותם בווילה נהדרת בהרצליה פיתוח על שפת הים. וכל מה שהם צריכים לעשות כל השנה, זה מה שהם רוצים. מה שהם רוצים. אף אחד לא מאיץ בהם, אף אחד לא דוחף אותם, הם לא צריכים לעמוד במבחנים, לא בלוחות זמנים. והם יוצרים. ובאופן עקרוני אין לו שום דבר איתם חוץ מאשר הסכם להחזיק אותם שנה, ואין להם שום תלונות אליו, אם אחרי השנה הם הולכים.
אבל שניים חשבו על משהו. והמשהו הזה זה המוצר העתידי של קטר. ובזכות זה קטר מייצר את הדור העתיד שלה. ובזכות זה זה עסק עם מפעלים בכל העולם, עם שיווק בכל העולם. אבל המעצב התעשייתי הזה, הבוגר שנקר הצעיר הזה, עם המחשבה של איזה כיסא קצת יותר נוח, או שולחן קצת יותר נוח, או משהו קצת יותר שקונה את העין, זה ההבדל בינו לבין שולחן פלסטיק אחר. כי בסופו של דבר, אתה שם את זה בחצר, ארבע כיסאות מסביב, מפה, זה עושה את אותה עבודה. זה לא עושה עבודה אחרת. אבל אתה מוכן לשלם כמה שקלים יותר על איזשהו משהו שאומר לך, וואלה זה יפה יותר. וואלה זה נוח אולי יותר. אולי זה זווית לגב טובה יותר. אולי זה נראה יציב יותר. וכל זה זה היזמות שסביבם עובדים אחר כך מאות ואלפי עובדים בלייצר את זה ולשווק את זה ולשנע את זה עם כל מה שקשור בזה. אני אומר את כל זה כדי להבין שבסוף מה שיש לנו בתעשייה היום, מעבר כמובן לחומר גלם, אבל בוא נעזוב את זה, זה יש לכולם, זה כוח אדם איכותי, מחשבה, יזמות, חלוציות, ולא פחות חשוב מזה, את הגץ הזה להצליח. הרצון לקחת משהו וללכת איתו. לא מעט שוברים את הראש דרך אגב בעניין הזה. לצערי, לא יודעים את המספר, אבל 90% מהסטארט-אפים נסגרים. וזה הכל, גם אלה שנסגרים, חבר'ה שבאו ב-8200 או you name it, מאיפה שהם לא באים, עם רעיונות יוצאים מן הכלל, יושבים מפתחים, כותבים תוכנה, ופתאום לוקחים איזושהי אפליקציה צבאית, והופכים אותה למוצר נמכר בכל העולם. כי ביני ובינכם, מה ההבדל בין להגן על הגבול בלבנון, לבין להגן על איזושהי תחנת כוח גרעינית באיזושהי מדינה בעולם? מה ההבדל באיזושהי תוכנה שחוסכת חיילים בסיור על הגדר, לבין אותה תוכנה בדיוק שדואגת שלא ירעילו את מקורות המים באיזשהו מקום בעולם? וזה בדיוק היכולת וההעזה של אותם בחורים צעירים, עם חזון, עם המון רצון, המון המון רצון להצליח, ולוקחים משהו ממה שהם רכשו באיזשהו מקום, חושבים עליו, יושבים במטבח, כותבים משהו, אחרי זה הולכים, ותכף נדבר לאן הולכים, ומנסים להפוך את זה למוצר. העובדה ש-90% כפי שאמרתי נסגרים, זה לא אומר שהם לא מוצלחים, זה לא אומר שבתנאים אחרים לא היו מצליחים, או שנגמרים המגורות הכספיים, או שנתקעים באיזשהו מחסום טכנולוגי, או כל דבר אחר, או שכבר עבר יותר מדי הזמן ומתייאשים. אבל אין ספק שהרצון הזה להצליח הוא תנאי הכרחי על יד הידע וכל הדברים האחרים שהחבר'ה האלה הולכים איתם. את הדוגמאות אני אתן לכם בשני הכיוונים. ברשותכם, חברות רב-לאומיות שיודעות שישראל בית יוצר ליזמות, לטכנולוגיה, לחדשנות, לכל הדברים האלה. חברות כמו אינטל, סיסקו, מוטורולה, HP, אבל לא פחות מזה, נסטלה ויוניליבר, לא חברות הייטק. מרכז הפיתוח העולמי של נסטלה בתחום החטיפים בשדרות. העולמי. ובואו נחשוב, מה זה בסופו של דבר הבמבה הזאת? או החטיף האחר? אבל כשאתה, בניתי בסיור באוסם בשדרות עם דן פרופר, והוא עירח את יושב ראש ההסתדרות ואותי, מטבע הדברים, יושב ראש ההסתדרות שואל אותו, כמה עובדים חדשים קלטתם פה בחמש שנים האחרונות? הוא אומר לו, בוא אני אראה לך משהו, והוא מראה לו את המכונת במבה. הוא אומר לו, על המכונה הזאת, לפני חמש שנים, עבדו שלושה עובדים. על מכונה אחת, שלושה עובדים. העובדים האלה חשבו שמה שהם עושים לא הגיוני, הם בעצמם פיתחו למכונה איזושהי אפליקציה אחרת, היום כל עובד מתוך השלושה מפעיל שלוש מכונות, היום עובדות באוסם שם 9 מכונות עם אותם שלושה עובדים. הוא אומר, לא קלטתי אף עובד. אבל כתוצאה מזה ששלושת העובדים האלה חשבו ופיתחו, ואנחנו בנינו את 9 מכונות החדשות, בנינו אותם לבד, שוב פעם, בעזרת הצוות הטכני והצוות שעובד, וביחד פיתחו את המכונות, אז קו הבמבה שורד באוסם, כי אחרת, אם היינו ממשיכים על מכונה אחת עם שלושה עובדים, כנראה שאנחנו כבר לא היינו מייצרים פה את הבמבה, שלושה עובדים היו בבית,
ובזה זה נגמר. ועובדה שהם חשבו, פיתחו והלכו קדימה, אז בואו נעזוב את העובדה שהם שמרו על מקום עבודתם, כי זה היה חשוב אפרופו יושב ראש ההסתדרות. אבל מבחינתנו, כושר התחרות, פי 9, מקום מכונה אחת, 9, באותה עלות של שכר עבודה. אז זה היזמות של אותם שלושה פועלים פשוטים שמפעילים מכונת במבה. וזה לא בהכרח בוגרי 5 יחידות מתמטיקה, פיזיקה, אלקטרוניקה, 8200 וכל מה שאתם רוצים. אלא זה גם סתם בן אדם עם ראש, עם מחשבה, שאומר, וואלה, מה שאני עושה פה לא הגיוני. ועושה אחרת. וזה דוגמאות מהחיים. ועל יד זה, אני עוזב את החברות העולמיות, חברות ישראליות שנהיו רב-לאומיות, בזכות עובדים שכאלה, קחו החל מטבע. טבע לא נולדה חברה כזו. היא המון, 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 המון כוח אדם, חדשנות, שכל. עבור לצ'ק פוינט, אבל גם לא פחות מזה, עסקר, וכתר וצג כבר הזכרתי. מה זה עסקר, אתם חושבים? חבר'ה, זה מפעל מתכת, מה שפעם נקרא מסגריה, ואחרי זה זה יהיו מחרטות. והיום מייצרים כלים או סכינים, בטכנולוגיה טובה יותר, בשכר, כי אתה מסתובב באולם בעסקר, על 100 מכונות, עובדים 3 אנשים. אבל מישהו חיבר למכונות האלה את הכלים ואת היכולת ש3 אנשים יפעילו 100 מכונות. פעם, על יד כל מכונה, עמד בן אדם, אז הוא לא יכול להתחרות. עבור לזה שפיתחו את הסכין, סכין החריטה או המקדח או מה שהם לא מייצרים שם, יותר טוב, יותר מדויק, יותר מהיר, יותר זול, יותר עמיד, יכול להחזיק מספר פעמים רב יותר בשימוש, והכל ביחד הפך את הכלים של עסקר לכלים הנמכרים ביותר בעולם. אבל בסופו של דבר זה מקדח או סכין חריטה או משהו מהסוג הזה. זה לא אפים עם זה לירח. ולכן, כשאתה מסוגל לקחת את אותו חומר גלם, שזה הברזל הזה, עם אותה שעת מכונה, ולהוציא מן המוצר טוב יותר, התנאי הכרחי זה ראש, שכל, רצון אדיר, אדיר להצליח, ולא פחות מזה, היכולת לא לוותר. כאשר אנחנו מדברים על כל אחד מאיתנו הרי יושב, ומה אני יכול לעשות יותר טוב, ומה רוצה לעשות יותר טוב, ובאיזה תחום ללכת, ואני באמת לא נכנס כרגע כל אחד ואחד, אני מניח שבעולם הזה ישנם אנשים שעשו, עושים, יעשו, כל אחד על פי תחומו ותפיסת עולמו ונטיית ליבו, אבל ראוי, אני חושב, להכיר גם את התחומים שבהם הולכת להיות פריצת דרך, אולי אפילו יש כבר פריצת דרך, אבל אנחנו אפילו עוד לא התחלנו, לדעתי, לגרד את הפוטנציאל, ויש פה הרבה מאוד, הרבה מאוד מקום למעוף ולחדשנות. הדבר הראשון זה אנרגיה חלופית. זה פשוט מדהים לחשוב, כל אחד מאיתנו, ואני אולי לא יודע אם יותר מבוגר מכולם, פחות מחלק. מיום שנולדנו, אנחנו מכירים את הדודי שמש על הגגות. כמעט מיום שנולדנו. זה נראה לנו טריוויאלי שיש מערכת סולארית בבית, שנותנת לנו מים חמים. פשוט נראה טריוויאלי. הייתי בדובאי לפני 5 שנים. אין מערכות סולריות על הבתים. והרי לא חסר שם שמש. אין. אז תגידו, כן, יש שם הרבה דלק, נפט. אין שם. דובאי זה לא מדינה של נפט, זה מדינה של מסחר. ואני יושב באיזשהו מגדל משרדים, אתם יודעים שהבנייה שם יוצאת מהכלל המודרנית בצורה בלתי רגילה, באיזו קומה מטורפת למעלה, ורואה את כל הגגות מתחתיי, ואין מערכות סולריות. ואני שואל את אותו אחד שהיה יושב ראש החברה הכלכלית של השליט, שהוא עושה בשבילו את כל העסקים, מה, איך זה אין לכם מערכות סולריות? הוא אומר, לא חשבנו על זה. אז חיברתי לחברה הישראלית, ועושה שם עסקים טובים מאוד. אבל זה איננו, זה לא טריוויאלי בכל מקום בעולם. אבל כבר מזמן עברנו את זה, כשנדברים על אנרגיה חלופית, ואנחנו מדברים על תרמוסולרית ופוטו-וולטאית וכל מיני דברים כאלה, ובסופו של דבר להוציא, אתמול דיברתי עם מישהו, אנחנו זוכרים כולם את הפלאפונים הראשונים. הפלאפונים הראשונים, רק איזה דבר ששמנו, אתם זוכרים אולי נרתיק קצת כזה, והיה טלפון, אבל זה הכל הייתה סוללה. ואחר כך זה התחלף למקל האפור הזה עם האנטנה השחורה בקצה, גם כן דבר כזה, אבל זה הכל הייתה סוללה בסופו של דבר. והיום כל אחד שיפתח את המכשיר שלו יראה מה גודל הסוללה.
אז זה בדיוק זה. אז זה בדיוק התאים הפוטו-וולטאי ואחרים, שאיתם אנחנו רוצים להעיר. והיום פתאום נהיה מודרני לשים על גגות וסוחרים גגות שלמים. יש עסקים שלמים שהיום סוחרים גגות בשביל להקים שדות של קולטי שמש, כדי למכור חשמל לחברת חשמל. גגות שלמים היום על תחנות דלק, על בניינים תעשייתיים, איפה שאתם רוצים. וזה יזמות, הרי זה לא דבר שלא היה לנו בישראל כבר לפני 10 שנים ו-20 שנה ו-30 שנה. אבל פתאום זה הפך להיות ביזנס, שלא צריכים לקחת רק שני קולטים ודוד שמש לחמם את המים של הדירה, אלא לוקחים גג שלם, 2,000 מטר, 4,000 מטר גג, שמים קולטים, הופכים את זה לאנרגיה, חשמל, מכניסים את זה לרשת. וזה יזמות. בסופו של דבר זאת יזמות. יש בזה, אין איזה שכל במוצר. המוצר כבר הומצא מזמן. יש בזה שכל ואיך להפוך את הגג הריק הזה לדבר שמכניס כסף. ואגב, בעלי הנכסים מרוצים, כי הגג הוא מבחינתם אפס. וכמובן, מי שעושה את ההשקעה הזאת. והיזמות היא גם של בעלי הכסף. תעזבו את אלה שעושים את זה. עכשיו, כאשר יש חוזה כזה עם חברת חשמל, נמצא גם מי שמוכן לממן את העסקה. אז יש מי שמוכן לתת את הכסף, יש מי שמוכן לעשות את לחבר את הקולטים, יש מי שנותן את הגג שמבחינתו הוא אפס, והנה עסק שכולם מרוצים. וזאת יזמות. אין לי ספק שהיזמות הזאת שאני מדבר עליה, אז היא באמת לא רק בהמצאה הטכנולוגית, היא לא פחות מזה בניהול ובשיווק. תראו, אף אחד לא חיכה לנו בעולם, לא מחכה לנו בעולם, ואני מבטיח לכם שאם לא נבוא ולא נדפוק על אף דלת, לא של ג'נרל אלקטריק, ולא של מוטורולה, ולא של ג'נרל מוטורס, אף אחד לא באמת תשאל למה ישראלים לא דפקו פה על הדלת. ומצד שני, יש לנו את היכולת ואת החוצפה לחשוב שיש לנו רעיון למצוא את הקשרים, כי בכל מקום איכשהו יש איזשהו וייס פרזידנט יהודי, אני לא יודע איך זה קורה, ולדפוק על הדלת הנכונה ולהציע את הרעיון. אני חייב לומר לכם, מספר לכם על מקרה אישי שלי, שלא הייתה לי את ההבנה בשיווק. אני במפעל התנורים, אנחנו ייצרנו קיריים, בילטינג כאלה ששמים בשיש ועליהם מבשלים. ובאיזשהו נסיעה לארצות הברית פרטית, נכנסנו לסירס, ואני הלכתי מטבע הדברים לראות את המוצרי בית החשמליים. ראיתי קיריים, בדרך כלל בארצות הברית הן גדולות יותר, אבל אני ראיתי בגודל 60 סנטימטר כמו שאנחנו ייצרנו, וארבע להבות, לנו היו 5 להבות עם הלהבה אמצעית, והם מוכרים את זה ב-$150, ואני יכולתי להציע את זה ב-$60. ואמרתי, וואו, תראו לצלכם שאני מצליח למכור את זה בארצות הברית לסירס. וחזרתי לארץ, כפי שאמרתי, כל אחד מכיר את מישהו, ופגשתי ומצאתי מישהו שמכיר את הווייס פרזידנט בסירס לקניות. הוא אומר לי, אין בעיה, מתי שאתה תיסע לארצות הברית, אני מסדר לך אצלו פגישה. אז כמובן שאני באותו זמן לא חשבתי שזה שווה לנסוע במיוחד בשביל זה, וחיכיתי שתהיה איזושהי תערוכה של מוביל הומס באיזשהו מקום, וחשבתי שהקיריים האלה מתאימות למוביל הומס, וטסתי לארצות הברית, וגם אמרתי לו שאני נוסע, והוא אומר לי, אין בעיה, תעבור בשיקגו ביום זה וזה, שעה זאת וזאת, והוא יחכה לך. והיו לי קיריים איתי, והקיריים זה לא דבר גדול, זה בערך 60 על 60, בעובי כזה, בקופסת קרטון, ואני בא אליו לפגישה, ואני שם את הקופסה, לא נעים לי, אני שם את הקופסה ליד הכיסא, ומתחיל להסביר לו. והוא אומר לי, תגיד לי, בקופסה זה הקיריים? סליחה, בפתח הפגישה הוא אומר לי, תראה, ביקש מני אהוב והוא שתפגוש אותי, אז אני נפגש איתך. אבל אין שום סיכוי שאני אקנה ממך שום דבר, אנחנו קונים רק מיצרן בשם קנמור, ואנחנו בדרך כלל מבשלים רק על חשמל ולא על גז, אבל למרות שתיאורטית, אם היית מצליח להיכנס, אז מספיק לך גם נישה כזאת קטנה בסירס כדי להיות מסודר לכל החיים, אבל שלא יהיה לך שום ציפיות, אני רק כפשוט נימוס נפגש איתך. זאת הייתה הפגישה שאתה בא לשיקגו במיוחד. ואז אני מתחיל להסביר לו, והוא אומר לי, מה שיש לך יד הכיסא זה קיריים? ואני אומר לו, כן. הוא אומר לי, אז תפתח אותם, בבקשה, למה אתה מחזיק את זה? ואני פותח,
ומראה לו את הלהבה החמישית, ואני אומר לו, תראה, זה לבישול איתי, ואתה יודע, אפשר לשים הרבה זמן, אומר לי, מעניין. ואגב, מתחת לכל להבה, אין לנו שקע כזה, שאם הנוזלים גולשים, מי שפעם בישל וגלשו לו נוזלים, אז זה מלכלך רק מתחת לרשת הבודדת, ולא מלכלך את כל המשטח. ואצלו זה היה משטח אחד גדול, שאם גולש סיר אחד, מלכלך את הכל, אפשר ללכת תרים את הרבה. חוץ מזה, אצלו יש רשת אחת גדולה, אצלנו 4 רשתות בודדות, זה נכנס לקיור, אפשר לשטוף את זה. אני אומר, אני משכנע אתכם לקנות קיריים. סגרנו את המפעל הזה, אני לא צריך. אבל, ואני מסביר לו את זה, ואומר לי, זה מאוד מעניין. אומר לי, אם אתה רוצה להשאיר את זה פה לבדיקה במעבדה שלנו, אז אנחנו נשמח. זה אמר לפני 5 דקות שאין שום סיכוי. ואני, טמבל שכמוני, לא מבין. אומר לו, תראה, אני צריך את הקיריים האלה, כי אני נוסע את הארוחה. אז אני נוסע לתערוכה, אבל אין בעיה, אני חוזר בשבוע הבא לארץ, אני אשלח לך אחרות. אומר לי, בסדר. זה אפרופו שהוא יכול להסתדר בלי הקיריים שלי כנראה. ואני נסעתי לתערוכה שלא יצא ממנה כלום, מי שהיה מודאג, חזרתי לארץ ושלחתי לו קיריים. והיות ואנחנו למדנו גם להיות מנומסים, אז לא מיירתי לטלפן אליו. אז עבר 1.5 חודש ולא שמעתי כלום, והחלטתי שאני מחפש את הבחור הזה. והיה לי כרטיס ביקור וטלפנתי, והגעתי למזכירה, והיא אמרה לי שהיא נורא מצטערת, אבל בסוף חודש העבר הוא פרש לגמלאות. ואני אמרתי לה שאני שלחתי קיריים, והייתי רוצה לדעת אם הם קיבלו אותם, אז היא אומרת לי, אני לא יודעת איך לעזור לך. הוא לא יכולה להעביר אותי למעבדה, אמרת לי, כן. אז אני חשבתי, מעבדה, מה שאנחנו מכירים עליהם מהתיכון. אז העביר אותי למעבדה, זה פחות או יותר כמו שלחפש מחת בערימת שחת, בקיצור, הקיריים הלכו, תשובה לא קיבלתי עד היום הזה, ולא מחרתי להם כמובן קיריים. עכשיו, מה הייתי עושה בדיעבד? שוכח מהתערוכה, אני חושב שלפי הצחוק, רובכם הייתם שוכחים מהתערוכה. אומר לו, אם הוא מוכן לדבר עם מנהל המעבדה פה במקום, כי אני בדרך אליו, הוא היה כנראה מרים לו טלפון, ואני הייתי הולך אליו עם הקיריים, לוקח את הכרטיס ביקור של מנהל המעבדה, שואל אותו כמה זמן ייקח לו לגמור את הבדיקות, הוא היה אומר לי חודש, אני הייתי כנראה חוזר אחרי 3.5 שבועות ולוקח מלון קרוב ויושב שם, ובלי למכור לו, לא הייתי יוצא משם. אבל לא היה לי את אותו גץ, שלצערי קיבלתי אותו בשלב מאוחר יותר של החיים, להבין שאף אחד לא חיכה לנו, כולם יכולים להסתדר בלעדינו, וגם יש לנו את המוצר הכי טוב בעולם, ואני אומר לכם אתם תראה לכם שהוא כבר פרש לגמלאות, אז כבר היה, הוא ראה איזה קילומטרה של ניסיון, והוא כבר ראה את אלה שבאים למכור לו, ואני אומר לכם שהוא התלהב, ולפני 5 דקות הוא לא רצה לשמוע, פתאום מוכן להכניס למעבדה, ואני, לא היה לי את השכל להבין שיש פה הזדמנות, אתה צריך להוציא את היד ולקטוף לך את ההזדמנות הזאת, ולא להשאיר אותה לעבור מול העיניים. וזה למעשה, אני חושב, מוסר השכל, כמובן פרטי שלי, אבל אני מחלק אותו בשמחה עם כולכם, שההזדמנויות כנראה עוברות מול העיניים כל הזמן, וצריך את המשהו המיוחד הזה בשביל לדעת להושיט יד, לקחת לך אחת כזאת, ולהפוך אותה באמת להזדמנות של החיים. עכשיו, היות וגם המדינה מבינה שצריך לטפח יזמות, ולמעשה אין לנו שום סיכוי, אני חייב לומר לכם, במקום כזה ששלושה צדדים אויבים, צד אחד ים, בלי חומרי גלם, אנחנו כבר מזמן לא מטיפים לשכר עבודה נמוך, אין לנו שום סיכוי בלי יזמות, בלי חדשנות, בלי טכנולוגיה, פשוט אין לנו. ולכן, לשמחתי, גם המדינה חושבת כך, ומעמידה לא מעט כלים, אני חייב לומר לכם, לרשות יזמים. אני מניח שכולכם מכירים את המדען הראשי, ואנחנו מנהלים באופן קבוע מאבקים על התקציב שלו, כי לצערי, כסף זה בעת במחסור במדינת ישראל. למדען הראשי יש סדר גודל של 1.5 מיליארד שקל לשנה, ויש לו בקשות ב2.5 מיליארד שקל בשנה. ומטבע הדברים, גם כאלה שהוא חושב שהם טובים, לא מצליחים להגיע לכסף, פשוט בגלל חוסר כסף. אבל בכל מקרה זה כלי מאוד חשוב, זה דבר אחד. הדבר השני, יש לא מעט תוכניות במשרד התמ"ת, כמו ניצוץ, כמו אחרות, שעוזרות בפעולות יותר מסורתיות, כמו שיווק, כמו הכנת תוכנית עסקית, כמו בדיקת עסק, כמו חונכות, גם בניהול, גם בשיווק. נראה כאילו שאנחנו יודעים כל דבר לבד. אתם יודעים, אתם יכולים למצוא מישהו ברחוב ולהגיד לו, שמע, אני רוצה שתעשה לי ארון.
לך, ארון, מה אני נגר, אני יודע לעשות ארון? לא יודע לעשות ארון. אני רוצה שתתפור לי חליפה. מה, אני חיה, אתה יודע לתפור חליפה? לא יודע. אבל בוא תהיה איש מחירות. איש מחירות זה בסדר. כמעט כולנו יודעים להיות אנשי מחירות. חבר'ה, זה מקצוע לא פחות מחיית ולא פחות מנגר, זה מקצוע. ולמרות שכולנו חושבים שאין שום בעיה, כי בטח יגידו לנו מה המחיר שצריך למכור, ואנחנו נלך, ונצליח כבר לשכנע, ואיכשהו זה יסתדר. אז לא בכל מקום איכשהו זה מסתדר. אז יש כאלה שיש להם באמת חוש טבעי לזה, אז זה הולך להם יותר טוב. ואחרים, אני חושב שראוי שילמדו. ויש כאלה חונכים שיכולים ללמד. עכשיו, זה לא דווקא הקורס שצריך ללמוד באוניברסיטה, זה בהחלט יכולים ללמוד מניסיונם של אחרים, ואפשר ללמוד את זה בהתנסות מעשית. אבל זה יפה שמשרד התמ"ת תומך בזה, וזה חשוב מאוד. יש דברים אחרים, שזה חוק עידוד השקעות הון, שזה כסף מענקים להשקעות בתעשיות שבאופן עקרוני מוטות ייצור, שמשרד התמ"ת חושב שיש סיכוי טוב שהתוכנית העסקית תצא לפועל, ואכן אנשים יצליחו לשווק, להקים מפעלים, להעסיק עובדים, ויש שם יש מענקים לא קטנים, עד 24% מההשקעה, זה לא כסף קטן, זה כסף גדול, ובטח כאשר למישהו אין הון עצמי, וצריך את זה הרבה פעמים כהון עצמי, כשהוא יכול לקבל מהבנק את היתרה, אז זה לא דבר קל ערך, ולפעמים זה כל מה שעושה את בין כן לבין לא. עכשיו, מה המצב בארץ אצלנו מבחינת איפה אנחנו עומדים? תראו, הכלכלה היא כלכלה חזקה. אנחנו הפכנו להיות כלכלה עתירת ייצוא. 45% מהצמיחה בשנים האחרונות בא מהייצוא. העולם בשבילנו הוא אינסופי. זה שוק אינסופי. אנחנו מוכרים הכל. אם אתם חושבים שאנחנו מייצאים רק הייטק, זה טעות. אנחנו באמת מייצאים 50% הייטק, וגם הייטק מתחלק להרבה מאוד ענפים. אבל 50% האחר של הייצור, זה תעשייה מסורתית, זה אותם ארגזי כלים של צג. ואנחנו מצליחים בכל העולם. ולא פחות חשוב מזה, אנחנו חשופים לכל העולם, וכל העולם יכול לבוא לפה. ועובדה שאת ה-50% האחר של התפוקה התעשייתית אנחנו מוכרים פה. 50% מייצאים, 50% מוכרים פה. וגם מתחרים פה עם היבוא שמגיע מכל העולם. ואנחנו מתחרים בזכות האיכות. והתעשייה הפכה להיות תעשייה איכותית, מתקדמת, מפותחת מאוד, עם הרבה מאוד מרכיבים של ידע וחדשנות, ובזכות זה אנחנו הולכים וצומחים. זאת גם הסיבה, דרך אגב, שאנחנו כנראה יוצאים מהמשבר אולי לפני העולם, ואולי יותר טוב מהעולם. כי המשבר בעיקרון היה משבר פיננסי. המשבר היה משבר פיננסי, שלמעשה הפיל את המערכות הפיננסיות במדינות שאיתן שכרנו. אנחנו סוחרים שליש עם ארצות הברית, שליש עם מערב אירופה ושליש עם יתר העולם. גם בארצות הברית וגם במערב אירופה, המערכות הפיננסיות התמוטטו. פשוט נסגרו בנקים. הלקוחות שלנו קמו בבוקר והבנק שלו איננו. עכשיו, אם הבנק שלו איננו, ממי הוא מקבל הלוואות? איך הוא משלם עבור הסחורה שהוא רוצה לקנות? איך הוא פותח מכתב אשראי? ואז הבעיה גולגלה אלינו, כי אנחנו הספקים. באים אלינו ואומרים, אתה רוצה שנקנה ממך, תן לי אשראי ארוך יותר, כי הבנק איננו, הוא לא נותן לי. תמכור לי בלי מכתב אשראי, כי אני לא יכול לעבוד עם הבנק. ופתאום אנחנו נדרשנו להיות לא רק ספקים של סחורות, אלא גם בנקאים. ואז הלכנו לבנקים שלנו. ואמרנו לבנקים שלנו, תראו, אנחנו צריכים יותר כסף כדי לממן את הלקוחות. ואז אני מצייר את זה בצורה ציורית, אמרו לך בבנק, מה זאת אומרת? אז אומר, מוישה הודיע לי שהוא לא יכול לשלם את החשבון, כי אין לו בנק. אז אומר, מוישה לא יכול לשלם את החשבון, בואו נבדוק את החשבונות של כולם. ואז בודקים לך את כל הלקוחות, ומסתבר שבך יש בעיה. ואז הבנק מתיישב עליך. ואז אתה לא יכול להמשיך לעבוד. והמשבר הזה הגיע אלינו מהשוק הריאלי. כפי שאמרתי, כתוצאה מזה שהלקוחות שלנו הצטמצמו אצלהם, במיתון העולמי שם, הגיע אלינו, וירדו הקניות אצלנו. היכולת שלנו כמובן לממן את הלקוחות הייתה קטנה יותר, וכך אנחנו הגענו לאובדן שבערך 30% מהתפוקה התעשייתית מאוקטובר 2008 ועד הימים האלה. ולמעשה נכנסנו למיתון,
גם בשוק הייצוא, גם בשוק המקומי, פוטרו עשרות אלפי עובדים. אבל אני חייב לומר לכם שהמשבר בתעשייה לא התחיל באוקטובר 2008, התחיל בינואר 2008. כשהדולר חצה את 4 שקלים כלפי מטה, אנחנו איבדנו את כושר התחרות. כי גם את זה אני אנסה לעשות ציורי. בוא נניח שאתה מוכר מוצר, ואתה בתמחיר שלך צריך לקבל עליו 40 שקלים. רגע שנייה. ואתה צריך לקבל 40 שקלים. ושער הדולר 4.6. הוא היה כזה ב-2006. אז אתה מקבל 46 שקלים, אתה אומר, אני יכול לעשות הנחה ללקוח ולקבל את המכרז. אז במקום למכור לו את זה ב-10 דולר, אז אתה מקבל 46, אתה מוכר לו ב-8.5 דולר. ומקבל את ה-40, והיות ואתה יצא את המחיר 8.5, האמריקאי שהתחרה מולך והציע 10, הפסיד. ואתה קיבלת את המכרז. וקיבלת פעם, וקיבלת פעם שנייה, ואז הגדלת את קווי הייצור, ואנחנו הגדלנו השקעות ריאליות בהון, בתעשייה, בארבע שנים לפני המיתון, 25% גידול כל שנה, זאת אומרת, אנחנו בארבע שנים הכפלנו את הפסיליטיז שעמדו לרשותנו. כמובן שאתה גם קולט אנשים, וככה גם אבטלה ירדה. וסביב כל עובד בתעשייה יש 3 שירותים, כי זה הובלה ימית והובלה יבשתית, וזה ביטוח, וזה בנקים, ומה שאתם רוצים, וזה בתי קפה, וזה הסעדות, וזה הסעות, ומה שתגידו. ועכשיו קורה הפוך. כשחצינו את הדולר כלפי מטה, עכשיו 10 דולר לא מספיקים, לא 8.5. וכשהגענו ל-3.8, כבר צריך למכור את זה ב-10.5 דולר. וב-11. כן. ואז, כאשר באנו לאותו לקוח מרוצה, ואמרנו לו, אנחנו צריכים לעלות את המחיר ל-11 דולר, כי הדולר 3.20, 3.30, 3.40, 3.50, כל המספרים האלה היו פה בשנה שעברה, אז הוא אמר, אני מצטער, וקונה את זה מהספק האחר, שממשיך למכור את זה ב-10 דולר. ואנחנו באים, ובצער רב, עוטפים את המכונה החדשה שקנינו בניילון, ונפרדים מהעובד, והוא יוצא לרחוב, והוא גם לא קונה אחר כך במבה, ולא קונה מזרון, ולא קונה מה שאתם לא רוצים, ולא הולך לבית קפה, וככה מגיעים למיתון בשוק המקומי. אז נכון שאפשר לראות את הדולר כאלה שמשלמים שכר דירה הרוויחו. נכון. מי שמשלם שכר דירה הרוויח. השאלה אם זאת הכלכלה. הכלכלה היא לא שם. ברגע שהפכנו ב-15-20 שנה האחרונות לכלכלה שמייצאת, וברגע שאנחנו תלויים בייצוא כדי להחזיק את המפעלים, ואם אין לנו מרכיב ייצוא, אנחנו גם צריכים לעלות את המחירים פה בארץ, ואז נפסיד גם נגד המתחרים, וזה לא פשוט. ולכן המלחמה שלנו על כושר התחרות של הייצוא, אגב, לא על הדולר. הדולר זה אחד המרכיבים, ואני חושב גם שהוא מיצה את עצמו, ואני חושב שהנגיד עשה את מה שיכול היה לעשות ולא יכול לעשות יותר. וכושר התחרות של הייצוא הישראלי צריך לבוא גם מהדולר, אבל שם, כפי שאמרתי, אני חושש שהמהלכים מוצאו, וגם מצד ההוצאות. זאת אומרת, אני חושב שבשנתיים האלה הקרובות, שאנחנו מסיבים הרבה מאוד מהשווקים שלנו, וזה יזמות אגב, לדרום מזרח אסיה ולמזרח אירופה, המון המון המון, למעשה רוב החברות משקיעות מאמצי שיווק אדירים בשווקים האלה שהם צומחים בקצבים של 6%, 7% ו-8% בשנה, אבל זה לוקח זמן, כי גם שם לא חיכו לנו, וזה לוקח את השנתיים כמו כלום, מצד אחד, ומצד שני, הכלכלה האמריקאית תתחזק בסופו של דבר, לא צריכים למהר ולהספיד את ארצות הברית, זה בכל אופן מעצמה אדירה, אבל זה ייקח שנתיים, ובשנתיים הקשות האלה, זה בדיוק כמו שילד מתחיל ללכת וצריך לתמוך בו בהתחלה. בשנתיים הקשות האלה, ראוי לא להכביד על התעשייה בכל מה שקשור למדינה, אם זה עלויות מים, חשמל, ארנונה. יש הרבה מאוד עלויות שאנחנו משלמים, וזה הכל מכביד מאוד על הייצור. ואנחנו חושבים שהיה ראוי, ברור שצריך להצמיד את זה למדד, ואי אפשר לגרום לחברות האלה שמספקות את השירותים האלה להפסיד כסף. אבל זה לא בדיוק הזמן בעינינו לעשות עכשיו שינויים מבניים, ועכשיו להעלות את מחיר המים ב-40%, כי מבחינתנו זה לא מים שנוטלים ידיים, זה מים שזה חומר גלם בתעשיית הטקסטיל ובתעשיית המזון, ואותו דבר חשמל, זה מרכיב ייצור עצום
35% מהחשמל של מדינת ישראל הולך לתעשייה. אני משלם אצלי במפעל יותר חשמל למה שאני משלם שכר לעובדים, וזה מרכיב ייצור מאוד משמעותי. אז גם אם 60 שנה המערכת, לא יודע, לא הייתה בסדר, אז לא תהיה בסדר 62 שנה. נניח שמוכרחים לעשות סדר. מוכרחים. בסדר. אני לא אומר שלא. אז בואו נעשה סדר בעוד שנתיים. כי צריך כל דבר לעשות בשום שכל ולהבין מתי הזמן הנכון ומתי לא. ממה להימנע? הלוואי שהייתי יודע את התשובה, מה לא לעשות. כי אם היינו יודעים מה לא לעשות, אז היינו עושים רק את הדברים הנכונים, ולצערי הרב, כל אחד מאיתנו עושה בטח כמה טעויות בחייו, וקשה להגיד מה לא לעשות. אבל דבר אחד, לפחות ככל שזה נוגע לתעשייה, אין עתיד לתעשייה שנסמכת על שכר עבודה גבוה, ואני אומר לכם שלצערי, תעשייה ש... אני נזהר, אבל עם שכר עבודה יותר מ-15 עד 18% מהמוצר, אין לה סיכוי להתפתח מדינת ישראל לאורך הזמן. זה דבר אחד. ודבר שני, תעשייה שאין בה מרכיב ידע, חדשנות, אלא הכל זה שכר עבודה וחומר גלם, גם זאת תעשייה שגם אם היא קיימת היום, הזמן שלה הוא זמן שאול. אז לפחות בשני הדברים האלה, אם אתם מתקרבים לתעשייה, ואני מאוד אשמח אם כולכם תתקרבו לתעשייה, תשתדלו להתקרב לתעשייה כזו, אחד שיש לה מרכיב ידע, חדשנות, פיתוח, עיצוב, לא משנה, כל הדברים האלה, שאפשר על זה לקבל ערך. והדבר השני, ששכר עבודה הוא מרכיב לא דומיננטי במוצר, אני אמרתי 15% עד 18%, אבל זה כלל אצבע, זה לא אומר שזה בדיוק המספר, צריך לראות איך זאת אומרת יחסית מול כל הוצאות האחרות. ברשותכם, אם אתם רוצים לשאול משהו, אני אשמח לענות בתחום הזה, בתחומים משיקים, בשמחה. כן. יש את זה אצל המדען הראשי. אם אתה בא למדען הראשי... אין הצלבה. יש הצלבה. תראה, מה זה אין הצלבה? אני אענה לך. אני לא חושב שאנחנו צריכים לעשות מערכות כפולות. אנחנו יושבים אצל המדען הראשי, אנחנו עובדים בשיתוף פעולה מצוין. המדען הראשי זה אחד הגופים היותר יעילים של הממשלה, אני אומר לך, עובד ממש באוריינטציה עסקית לגמרי. אתה בא אליו עם רעיון טוב או עם פטנט, אם הוא מאמין בו, הוא הולך איתך. מצד שני... רגע. אני מסכים איתך. מצד שני, תפוק על הדלת. זאת אומרת, אם אתה לא תדע, אם לא תבוא, לא נדע עליך. אז אין מה לעשות, צריך לבוא. הדרך לבוא היא פשוטה. יש באתר מספר טלפון, להרים טלפון, נגיד, תשמעו, יש לי איזה פטנט בתחום המתכת, לא יודע, תעופה, חלל, מזון, whatever. אני מבטיח לך שזה לא ייקח יותר משעה, אתה תמצא את הבן אדם, תשב מול הבן אדם המתאים, והוא יחבר אותך למישהו. אז אנחנו עושים את זה כל היום. אבל זה נכון שמישהו צריך לתפוק לנו על הדלת. הרבה פעמים, דרך אגב, אנחנו לוקדים אותם אצל המדען הראשי, או במשרד התמ"ת בפרויקט שניצוץ. אבל אני לא יכול להגיד לך שזה שיטתי, כי אנחנו לא יודעים, אנחנו בסופו של דבר מה עושים. אנחנו גוף של חברים. אנחנו מייצגים את האינטרסים של החברים שלנו, ומנסים לעזור להם בתחום המקרו והמיקרו, תלוי. אבל מצד שני, אדם בודד שעומד מול החבר, כלומר אתה, שבא עם פטנט, מחפש את, את המיזוג הנכון, עם מפעל רלוונטי נכון, אנחנו עושים... אם מישהו דופק לנו לדלת. אני מסכים איתך, אבל אין לנו דרך אחרת לעשות את זה. בקוריאה עשו את זה, זה עזר לכל התעשייה. קוריאה זה בכלל דוגמה טובה למה שאפשר לעשות בתעשייה. אני מסכים איתך לגמרי. כן. אני שואל את השאלה לך בתור יושב ראש ארגונים הכלכליים. כן. ככה תיאור. כן, כן. אתה צודק. יש שלושה ענפים יצרניים במדינת ישראל. תעשייה, תיירות ובניין. כל היתר זה ענפי שירותים. ובמאבק שלנו בעסקת החבילה שחתמנו, אחד הנושאים שלא הסכמנו לוותר ולא ויתרנו וגם הצלחנו, זה הייתה אמורה להיות פגיעה בתיירות, גם בהטלת מע"מ על תיירות, אין היום מע"מ על תיירות. והדבר השני, שיווק. אתה פעמים לא מבין איך אתה לא מצליח להכניס לראש של, בעיקר פקידים, כי אתם יודעים שאנחנו חיים במדינה שזה שלטון פקידים,
שאם תנסו רגע לעצום את העיניים ולחשוב, מי, אני לא אומר רמת הגולן, כי זה לא יהפוך להיות פוליטי עם תיירים מחוץ לארץ, אבל הרי הגולן. תחילו מהרי הגולן, תרדו לכנרת, תעברו בעמק הירדן, תיסו למצדה, ירושלים, אלת, איפה, נצרת. איפה יש עוד מדינה אחת, וכולנו פה מטיילים בעולם, איפה יש עוד מדינה אחת שבשבוע 10 ימים אתה יכול לעבור את כל המגוון הזה? אז מה חסר? שיווק. יזמות בשיווק. אני אומר לך, שיווק חסר. תראה את טורקיה, מפרסמת בעיתונים שלנו, את החופים באנטליה. חוף ים, זה מה שיש שם. בית מלון יותר טוב, פחות טוב, חוף ים. מה יש לנו לשווק? תראה איזה מוצרים יש לנו על המדף, ואנחנו לא יודעים לשווק. פשוט לא יודעים לשווק. כי שמים 50 מיליון שקל, 100 מיליון שקל, זה פשוט בדיחה. ואני רוצה להגיד לך שבמדינת ישראל יש היום 3 מיליון תיירים, עוד מיליון תיירים, מיליון תיירים, זה 10,000 עובדים נוספים. ים. זה ים במושגים של תעסוקה. ויש לנו מה להראות להם. אבל... מה? אם שיווקת, אם הם שיווקת, אז הם באו. או שהם יותר זולים. כי אם התפוסה תהיה מלאה יותר, אז הם יהיו זולים יותר. או בונים יותר מלאות. תראה, אנחנו יכולים להתווכח על איך חובדת הכלכלה. זה לא חשוב, תיירות זה הכל. תראה, מלונאות, אבל תיירות זה הכל. תיירות זה החל מחברת תעופה, עבור דרך מוניות, עבור דרך מלון, צימרים, מוטלים, מסעדות, בתי קולנוע, חנות מזכרות, אתרים. מה לא? זה פשוט גורם יצרני, מכניס דולרים, מדרגה ראשונה. אני מקווה שהצלחנו. דרך אגב, בעסקת החבילה, 250 מיליון שקל כן הלך לשיווק תיירות. זה מה שצריכנו להשיג, זה לא הרבה כסף, אבל זה יותר טוב מה-50 מיליון שהיה עד עסקת החבילה. לא, השאלה היא איך פורצים את המחסום של האוצר, לא שמסתפר לי. כי האוצר יושב רפרנט, נכון. או שעושה כרגע את המאסטר באוניברסיטה העברית, בנושא כלכלה או ניהול עסקים, והוא זה שצריך להכין ולייעץ לשר האוצר, למנכ"ל, כמה להקצות כספים, אם בכלל. תראה, אני לא רוצה לדבר על פקידי האוצר, אני אענה לך, אני לא רוצה לדבר על פקידי האוצר, לא בגלל שאין לי מה להגיד עליהם, כי אני חושב שאסור לנו לפגוע בפקידי האוצר, תאמין לי, ואני לא חושב שקם לוחם יותר גדול בשר אוצר, לפחות הקודם ממני, כי יש לכולם ראש מערכת. ואני אמרתי לשר האוצר שאין לי שום מילה רעה להגיד על הפקידים שלו. הוא קיבל את העצות שלהם והוא קיבל את ההחלטות. וכשעובר סגן ממונה על התקציבים, ממשרד הביטחון למשרד הבריאות, אז אתמול הוא אמר שלא צריך יותר טנקים, והיום באותו ביטחון הוא אומר שלא צריך מיטות בבתי חולים. וזה לוקח לו פחות מ-24 שעות להבין בבתי חולים יותר טוב מכולם. וכשהוא עובר למשרד החינוך, דרך אגב, הוא מסביר לך בדיוק מה צריך משרד החינוך ומה לא, כאילו שהוא נולד במשרד החינוך והוא הגיע הבוקר לתפקיד. אז זאת לא השאלה. הם אנשים טובים, הם דרך אגב גם מאוד מוכשרים, והם פשוט מבינים שבבעיית המחסור, כל דבר שהם לא ייתנו, אז יישאר יותר כסף למה שהם חושבים שחשוב. אבל המנהיגות היא לצערי של הפקידים ולא של הפוליטיקאים. וכאשר פוליטיקאי בעיניי מנהל ושר הוא מנהל, אתה צריך לקבל חוות דעת מפקיד א', ב' או ג', לשמוע דרך אגב גם את גורמי התיירות, בריאות, חינוך, מי שצריך לשמוע, בסוף קבל החלטות. אבל כשההחלטות מקבלות אצל הפקידים, אז הם מקבלים כפי שהם מבינים. כן, בבקשה. איך? ועדת הכלכלה היום מאשרת את סיפור שווי הרכב, בעצם... ועדת הכספים. ועדת הכספים, סליחה. יש שכבה של הפרה מלווה במדינת ישראל. וכמה, אפשר להמשיך לחלום אותה, בלי לספק לה מספיק קלוריות לאכול, להמשיכו לחלום אותה. הרי בסוף זה יתגבר. תראה, מה, א', אתה לא חושב שאני בעד שווי שימוש רכב גבוה. אני אומר לך ששווי שימוש רכב זה מס, שזה לא חשוב כרגע אם אתה רוצה לקרוא לו מס שווי שימוש רכב, אתה רוצה ירוק, שיהיה ירוק, אתה רוצה צהוב, שיהיה צהוב, זה פשוט, המדינה צריכה מיסים, אז מצא דרך לקחת מיסים. אז אומרים שמי שנוסע באוטו של 500 אלף שקל, יש לו כנראה יותר כסף ממי שנוסע באוטובוס, ויקחו ממנו. ואחר כך מי שנוסע באוטו של 100 אלף שקל, גם ישלם יותר מזה באוטובוס, אבל פחות מזה של 500 אלף שקל. אבל זה מס,
והוויכוח עם ועדת הכספים הוא לא עם המס צודק או לא צודק, כי בסוף האוצר בא ואומר להם, חבר'ה, אבל רק אתמול ביקשתם להוסיף תרופות, ורק שלשום ביקשתם להוסיף, אני לא יודע מה שאתם רוצים, חוק עידוד השקעות הון ומדען ראשי, אז מאיפה אתם רוצים שנממן את כל זה? ואז חברי ועדת הכספים צריכים בסוף להחליט, וכאשר ההוגה היא מוגבלת והשמיכה היא קטנה, כל אחד מושך אותו לכיוון אחר, וככה הגיע גם המס הזה לאן שהגיע. אני מבין שאתה עומד פה שאני צריך לרדת. אז בסדר, אני יורד. זה תלוי בו, הוא מאיים עליי, לא? תראה, יש כמה דרכים. הדרך הטובה ביותר והפרקטית ביותר שאני יכול לחשוב עליה, זה פשוט לבוא ולהיפגש. כי אני יכול להגיד לך הרבה דברים אחרים, אבל הדרך הטובה זה לבוא ולהיפגש. אם תיכנס לאתר של ההתאחדות, תראה שההתאחדות מורכבת משישה איגודים מקצועיים, מתכת וחשמל, מזון, טקסטיל, כימיה, הייטק, אלקטרוניקה וכל מה שקשור בזה, והאגף הכללי, שזה כל הדברים אחרים, פלסטיק, דברים אחרים. פשוט להיכנס לאתר הזה, לראות את המספר טלפון של האגף, להרים טלפון מנהל האגף, להגיד לו שלום, דבר משה, ויש לי איזשהו רעיון או מיזם בתחום כזה או בתחום אחר, אני רוצה לפגוש אותך. פשוט. זאת דרך הטובה. ואם, אני כבר אומר לכם שאם תתקלו בזה שאתם לא יכולים להשיג או משהו כזה, אז אני מזמין לכם לפנות אליי ואני מבטיח לכם שאתם תפגשו את הבן אדם הרלוונטי. וגם הטלפון שלי מופיע באותו אתר. אם הייתי יכול לקבוע דולר 5 שקל, תאמין לי שהייתי עושה את זה. אז אני אומר לך שאם הייתי יכול, הייתי עושה את זה. רבותיי, תודה רבה לכם, תודה רבה על הנימוס. אוקיי, אני מבקש להודות למר שרגא ברוש על ההרצאה בהחלט המעניינת ועל הניסיון האישי שהוא פרס גם לפנינו וגם ממנו למדנו בתעשיית התנורים. ויכוח יש לי כנראה גם איתו בנושא של תמיכה בשערי חליפין. אני לא חושב שהנגיד צריך לתמוך בשער חליפין. אני בהחלט מצפה שהתעשיינים ידעו גם לעשות עסקאות גידור במידה וזרמי המזומנים שלהם חוצים גבולות מדיניים וינקטו בצעדים שיבטיחו איזושהי הגנה מפני התנודתיות המטבע, כי זה פשוט מאוד להישען תמיד על הנגיד או על הממשלה ולהגיד אוקיי, הם יעשו את זה. אבל שרגע גם אמרת תשובה, למה לא? כי בעיית המחסור היא בעיית מחסור, היא בעיה אמיתית, ואני לא חושב שיש לנו איזושהי יכולת להתמודד עם זה בכלים הללו. כנראה שגם הנגיד בניסיונות האחרונים שלו מבין את זה, ואני חושב שהמשחק הזה כנראה ייפסק איפשהו. אבל מי שזה מפריע לו, עסקאות גידור בהחלט יכולות ליצור את ההגנה המתאימה. אני רוצה לעבור לחלק הבא ולבקש את עורך הדין זאב פישר, שהוא שותף במשרד עורכי דין שעורכי פטנטים, לתת לנו קצת מההיבטים הללו. אז בבקשה. טוב, שלום לכולם. עוד כמה רגעים נקים סטארט-אפ. אני רואה איך זה ילך לנו. קצת אחרת מאשר מה שעשינו פה כרגע, אבל תוך כדי הקמת אותו סטארט-אפ, אז בואו נעשה את זה באמת טיפה אחרת. תרגישו חופשי לשאול שאלות תוך כדי. אני מאוד אשמח אם זה יהיה יותר סוג של דיון ופחות הרצאה פרונטלית, כי זה הרעיון. אבל לפני זה אולי כמה מילים על למה בעיניי זה חשוב. ופה כן, אני חושב שיש לי חיבור מסוים עם מה ששרגא אמר. אולי הבעיה הכי גדולה שאני מזהה בתחום העיסוק שלי, אני עושה את זה כבר כמה שנים, מתעסק במה שאני עושה משהו כמו 7 שנים, ואין יום שאני לא לומד משהו חדש, כמעט, יש כמה ימים שאני לא לומד משהו חדש, אבל אין כמעט יום שאני לא לומד משהו חדש, ואני עדיין רחוק מלדעת הכל בתחום שלי. לעומת זאת, הרבה מהלקוחות שלי כבר יודעים הכל על מה שיש לי, יודעים גם כל מה שהולך להיות וכל מה שיהיה בעתיד וכל מה שהיה בעבר, ואין לי שום דבר לתרום או לחדש להם. אז אם לאפיין את הבעיה הכי גדולה שאני מזהה
בכלל בהיזקקות לשירותים משפטיים, ובמיוחד בתחום הפטנטים, שהוא תחום, אולי אחד התחומים הכי מסובכים היום שיש, שיש בכלל במשפט, אז הבעיה הכי גדולה היא שכולם מבינים הכל. זה אולי מין בעיה גלובלית כזאת שעוזרת לנו כעם בביתים מסוימים, אבל גם מאוד מקלקלת לנו לפעמים. ויש עוד בעיה שהיא נספח של אותה בעיה של אנשים שיודעים הכל, והיא הבעיה של אנשים שלא יודעים כלום, אבל האדם שהם נזקקים לשירותים שלו יודע את הכל. עכשיו, אני לא יודע מה איתכם, אבל אני חושב שהעולם קצת השתנה. לפני 10 שנים או 15 שנה או 20 שנה, כשהיינו אומרים לרופא והוא אומר שיש לנו דלקת גרון ואנחנו צריכים לקחת אנטיביוטיקה, אז היינו לוקחים אנטיביוטיקה. היום אנחנו, לפני שאנחנו לוקחים אנטיביוטיקה, אנחנו קוראים באינטרנט, ואנחנו חושבים אם זה בכלל טוב לקחת אנטיביוטיקה, ואם האנטיביוטיקה שהוא רשם לנו היא האנטיביוטיקה המתאימה ביותר, ואם אין טיפול אלטרנטיבי אולי שיכול להשיג את אותה תוצאה. ואצלי במשפחה זה גרוע במיוחד, בגלל שאשתי גם עורכת דין ותובעת רופאים רשלנים. זה הג'וב שלה, אז היא בכלל מפחדת ללכת לרופאים, כי הסיפורים שלה ממש מסמרי שיער. אז היום אנחנו התרגלנו לקחת second opinion, ואם אנחנו לא לוקחים second opinion, אז אנחנו עושים טעות. אבל לא בתחום, כמעט ולא בתחום העיסוק שלי. בגלל שפטנטים זה מין תחום עיסוק כזה ש... מעט מהדברים שאנחנו כעורכי דין ועורכי פטנטים יודעים הם דברים שאפשר להבין אותם בשלוף, אז אנחנו פשוט מאמינים לכל מה שעורך הדין שלנו בתחום אומר, ואנחנו אף פעם לא בודקים ואנחנו אף פעם לא תוהים, אנחנו פשוט קונים את המותג האטרקטיבי ביותר שנמצא מול העיניים שלנו, ואם השם הוא שם נחמד וידוע, אז סימן שהכל בסדר. אז זה למה זה חשוב. שום דבר לא יכול להחליף בעיניי לפחות את הידיעה האישית, ואין ברירה. אתם כלקוחות וצרכנים מושכלים של שירותים צריכים לדעת מה אתם צורכים. זה לא נעלי נייקי וזה לא קוקה קולה. אתם רוכשים מוצר הרבה הרבה יותר מתוחכם מזה. אז בואו נקים סטארט-אפ. ההרצאה הזאת תהיה איזושהי אסופה של טיפים. אני לא אלמד אתכם מה זה פטנטים, אבל אני כן אנסה להציב כל מיני נקודות מפתח בחיים של חברה שנתקלים בהם, ולעורר סימני שאלה מה אני הייתי עושה בהם. עורכי דין, אז זה עורכי דין, אז יש דיסקליימר. ובואו נראה מה קורה, קודם כל מה הם בגדול הדילמות. אז קודם כל, מה אנחנו בכלל רוצים להשיג? מה אנחנו רוצים לעשות קודם? איפה הפטנט משתלב לנו והסימן המסחרי בתוך התמהיל של הקמת חברה? האם אנחנו רוצים לכתוב את מה שנקרא Provisional Patent Application, שזה הפך למין כזה משפט קסם לאיך עושים פטנט ולא משלמים על זה הרבה כסף? האם אנחנו רוצים לקבל את הפטנטים שלנו לאט, או שאנחנו רוצים להאיץ את התהליך, ואם כן, אז איך? והאם אנחנו רוצים לחשוב בתחילת הדרך מה אנחנו רוצים לעשות, או שאנחנו רוצים לקבל החלטות אד הוק כשיצוצו כל מיני רעיונות אצל המהנדסים שלנו. אז קודם כל, יש פה איזשהו בחור שעזב חברת אינטרנט, ואני מבין שפגשתם מישהו דומה לו, והוא חבר עם הבחור הזה, שגם הוא היה כוכב כנראה בהרצאה הקודמת, והם חברו עם הבחור הזה, וכולם ביחד הולכים להקים איזושהי חברה. והשאלה הראשונה שהם שואלים את עצמם זה מה אנחנו רוצים לעשות. אז הם יכולים לכתוב תוכנית עסקית, והם יכולים לכתוב פטנט, והם יכולים להשקיע יותר בפיתוח כדי שיהיה יותר בשר לפטנט, והם יכולים בכלל להתחיל בלחפש משקיע. התשובה בדרך כלל תהיה שברגע שיש מספיק בשר, שאתם מספיק יודעים מה אתם רוצים לעשות, זה בדרך כלל הזמן להגיש בקשה לפטנט. הסיבה היא פשוט שזה מאוד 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 מסוכן לא להגיש בקשות לפטנט, וכולם יודעים את זה ואתם יודעים את זה, ואתם יודעים שאם תדברו עם משקיעים תחת NDA, אז הם יכולים לצפצף על ה-NDA, ואם לא תגישו בקשה לפטנט, מאוד יכול להיות שתאבדו אותו. אז זה בדרך כלל השלב. מה שכן, בשלב הרעיון הראשוני, שזה משהו ככה מתהווה ומתגבש בראש, אבל הוא עדיין לא ממש המצאה, זה כנראה לא השלב המתאים ביותר להגיש פטנט. אז זו דילמה יחסית פשוטה, ובדרך כלל אם
מוליכה יזמים לרישום מהיר. הדילמה השנייה היא דילמה כזאת. מי פה יודע מה זה בקשה זמנית? זה לא מעט אנשים. משרד הפטנטים האמריקאי המציא איזשהו תהליך שנקרא Provisional Patent Application. זה איזשהו ניסוי שעשו בשנת 95 כדי לבוא ולהגיד, לא צריכים לכתוב פטנט עם כל הדרישות הפורמליות, אפשר לכתוב פטנט בלי דרישות פורמליות, או עם חלק מהדרישות הפורמליות, וזה יהיה בסדר. הניסוי הזה מאוד הצליח מבחינה שיווקית, הבעיה שהוא די נכשל מבחינה משפטית. במעט המקרים שהפרוביז'נלים הגיעו לבחינה משפטית והיו צריכים לשמר את תאריך הבכורה ולהוות עוגן לבקשה מלאה, בדרך כלל זה לא עבד. בדרך כלל הפרוביז'נלים האלה קרסו ויחד איתם הפילו את כל הפירמידה, אבל מבחינה שיווקית זה מאוד נחמד. לא הבנתי. אוקיי, אני אסביר. בקשת פטנט זמנית היא בקשה שלא מחייבת תביעות. היא לא מחייבת את החלק, את אותו חלק משפטי בבקשה. היא לא מחייבת אותך לבוא ולהגיד על מה אתה דורש הגנה. היא מחייבת אותך רק לספר מה אתה עושה. אוקיי? אם אתה מספר מה אתה עושה בצורה מספיק מפורטת, בא משרד הפטנטים האמריקאי ואומר, זה בסדר שאתה תדרוש הגנה רק בעוד שנה. אתה לא חייב לדרוש הגנה ולהגיד על מה אתה רוצה להגן היום, אתה יכול לעשות את זה רק בעוד שנה. הבעיה שאי אפשר להפריד באמת בין מה אתה עושה לבין על מה אתה רוצה להגן. זה איזשהו תהליך של יחס, יש איזשהו יחס מחשבתי ביניהם. בדרך כלל כשאנחנו כותבים פטנטים, אנחנו קודם כל אומרים על מה אנחנו רוצים הגנה, ואז אחרי שאנחנו יודעים על מה אנחנו רוצים להגן, אנחנו כותבים על מה אנחנו עושים. וככה עובדים רוב עורכי הפטנטים. ואז אחרי שאנחנו כותבים מה אנחנו עושים, לפעמים אנחנו ככה קופץ לנו לראש, רגע, אולי בתוך מה שאנחנו עושים יש עוד איזשהו משהו שאנחנו יכולים להגן עליו, ואז אנחנו כותבים על מה אנחנו רוצים הגנה, ואנחנו מתקנים בהתאם את מה שאנחנו עושים, וחוזר חלילה עד שאנחנו מגיעים למוצר טוב. עכשיו, בבקשות הזמניות... נכון, נכון. ככל שה... יפה, אוקיי, זה נכון. ככל שהספסיפיקיישן יהיה, התיאור של ההמצאה יהיה רחב יותר, ככה המצב הוא טוב יותר. הבעיה היא שכשהספסיפיקיישן הוא במתכונת של פטנט מלא, אז זה לא באמת פרוביז'נל. זאת אומרת, זה מוגש כבקשה זמנית בשביל לחסוך אגרה. לא משיגים את... לא משיגים... סליחה? יש שיקולים נוספים, אני לא אכנס אליהם כי זה מעבר לסקופ. יש מקרים שבהם זה כן נכון להשתמש, אבל לא לזה אני מתכוון כשאני אומר שהניסוי הזה נכשל. כשאני אומר שהניסוי הזה נכשל, אני מתכוון לזה שלפרוביז'נלים שהוגשו במתכונת הקלאסית של מה שהתכוונו, של משהו מקוצר כזה ולא ממש מלא ומפורט. ובאמת, מה שעורכי פטנטים בדרך כלל היום מייעצים, אני תכף... זה פחות מעניין. מה שבאמת עורכי פטנטים היום מייעצים, זה או לכתוב בקשה מלאה ולהגיש אותה כבקשה מלאה, או לכתוב בקשה מלאה ולהגיש אותה כפרוביז'נל. אני חושב שרק העמיתים המאוד לא אחראים שלנו למקצוע ימליצו היום לכתוב משהו מקוצר, פשוט בגלל שמה שלא כתבת הוא לא בפנים. אז זה לגבי פרוביז'נלים, ואני חושב שהמסקנה היא מסקנה ברורה. יש בעיה תקציבית, ולפעמים, ובמסגרת הבעיה התקציבית הזאת, כשמתחילים מיזם, אם אין שום ברירה וחייבים לכתוב משהו במסגרת תקציב מאוד מוגבל ולא יכולים לכתוב בקשה מלאה, עדיף לכתוב פרוביז'נל בדרך כלל מלא לכתוב כלום. ותמיד אפשר לזנוח אותו. אבל המוצר שנקרא בקשה מלאה הוא מוצר עדיף בהרבה, ופרוביז'נל זה לא פתרון קסם. זאת אומרת, זה פתרון, זה נותן באמת תאריך בכורה, אבל זה פתרון מסוכן וצריך להבין את זה. תכף אולי נדבר קצת על מתי כן ומתי לא. אוקיי, דילמה... עוד דילמה היא איפה להגיש את הבקשה הראשונה, ואז באמת אפשרות אחת זה להגיש בקשה זמנית שמוגשת בארצות הברית. אפשרות שנייה זה להגיש בקשה אמריקאית. יש משרדים שמאוד אוהבים להגיש בקשה ישראלית, ויש משרדים כמו המשרד שלנו למשל שמאוד אוהב להגיש בקשה באנגליה דווקא, ויש סיבות שונות למה לעשות את זה. אבל זה לא העניין החשוב. העניין החשוב הוא השאלה... לא השאלה איפה אני מגיש את הבקשה הראשונה, אלא השאלה למה, מה אני רוצה להשיג כשאני מגיש בקשה הראשונה. וזו שאלה שלא עוסקים בה מספיק. כשאתם עומדים בפני הגשת בקשת פטנט,
השאלה שאתם צריכים לשאול את עצמכם היא, מה אני רוצה? עכשיו, כל בקשה שתגישו, יש לכם כבר בקשת פטנט מלאה, כל בקשה שתגישו, תתפוס עבורכם את התאריך, תאפשר לכם להגיש בקשות מאוחרות יותר, תאפשר לכם לשמור על זכויות הבכורה שלכם כלפי, גם בעתיד למשך שנה. אז למה דווקא בארצות הברית? למה דווקא בישראל? למה דווקא באנגליה? למה דווקא פרוביז'נל? מה אנחנו רוצים להשיג? אז הנה למשל שיקול אחד. אתם תלכו לכל מיני קרנות, ומניתי פה כמה קרנות די ידועות, ואתם תשמעו מהם כל מיני טענות, ואתם יגידו לכם ש... בדרך כלל הדבר הראשון שהקרנות אומרות לכם זה דברים רעים, זה אם הם מתעניינים בכם. אם הם לא מתעניינים בכם, אז הם אומרות לכם דברים טובים. כן, אתם חבר'ה מאוד נחמדים, אבל בואו נהיה בקשר בהמשך. אם הם מחבבים אתכם, אז בדרך כלל יקחו את הפוזיציה של הדבוז אדבוקט ויגידו לכם דברים רעים. אז אחד מהדברים הרעים שיכולים להגיד לכם זה אין לכם פטנטים. ואז אתם תבואו ואתם תציגו את הטענה שכל הממציאים מציגים, אבל לאף אחד אין. אנחנו רק הקמנו את חברת הסטארט-אפ שלנו. יואב, אתם זוכרים אותו מההתחלה, הוא לא היה במיטבו בתקופה האחרונה, אז הוא רק בדיוק ישב וכתב את הפטנט. מה אתם רוצים? תקופת הפנדנסי של פטנטים היום היא 3 שנים, 4 שנים בטכנולוגיות מסוימות, 2 שנים בטכנולוגיות מסוימות, אבל מה, איך אתם מצפים שיהיו לנו פטנטים רשומים? אפילו לבחינה עוד לא הגענו. עכשיו, פעם כל הקרנות היו אוכלות את הסיפור הזה, והיום עדיין רוב הקרנות אוכלות את הסיפור הזה. הבעיה היחידה עם הסיפור הזה זה שהוא לא ממש נכון. וחלק מהקרנות כבר יודעות שזה לא נכון, וככל שיעבור זמן והם ילמדו להבין יותר פטנטים, אז הם יותר ויותר קרנות ידעו שזה לא נכון, וידרשו מכם שיהיו לכם פטנטים. עכשיו, למה זה לא נכון? זה לא נכון כי אפשר לזרז פטנטים. עכשיו, אז זה למשל משהו שאתם צריכים לשאול את עצמכם אם אתם רוצים להשיג אותו. עכשיו, נניח שיש לכם קצת כסף. נניח שקיבלתם למשל כספי מדען, או שקיבלתם, או שיש איזשהו אנג'ל בחברה ויש לכם קצת כסף, ואתם יכולים להשקיע קצת בפטנטים, וכן הגשתם בקשת פטנט מלאה, או שאתם רוצים לעשות את זה. אז מה אתם יכולים לעשות? אז יש לכם תוכנית שנקראת 12-month accelerated examination program בארצות הברית, שמאפשרת תוך שנה לקבל פטנט, אל תתקרבו אליה. תוכנית רעה מאוד, אני לא ממש... אם תרצו אחר כך אני אסביר לכם למה, אבל זה לא ממש חשוב. יש תוכנית, יש בקשה שנקראת Petition to Make Special, שמבוססת על Age or Health. Age זה 65, זה מספר הקסם. אם יש ממציא מעל גיל 65, אפשר להגיש בקשה לבחינה מזורזת בארצות הברית, והיא תתקבל באופן אוטומטי, ואתם תקודמו לראש התור. עכשיו, לא כולם יודעים את זה, אבל כשיודעים את זה צריך להשתמש בהם, בזה, כי אם יש משקיע אמריקאי מתוחכם, הוא בהחלט לא יבין למה לא עשיתם את זה. אותו דבר כשיש מצב בריאות קשה. עכשיו, אם אין ממציא שהוא או בין 65 ומעלה, או על ארז דווי, חס ושלום, או רחמנה ליצלן, שניהם, אז האפשרות הטובה ביותר שקיימת היום זה תוכנית שנקראת Patent Prosecution Highway. ומה התוכנית הזאת אומרת? התוכנית הזאת אומרת שאם הגשתם בקשת פטנט באנגליה, או בקנדה, או בעוד כמה מדינות, אבל אנגליה היא כנראה המשמעותית ביותר, וקיבלתם שם את הפטנט, אז אתם יכולים לבקש מהר בארצות הברית. עכשיו, עוד פרט שחשוב לדעת זה שבאנגליה הדברים עובדים הרבה יותר מהר מאשר בארצות הברית. באנגליה תוך 4 חודשים הפטנט שלכם כבר בבחינה. זה פטנט רגיל. אם יש סיבות מיוחדות לזירוז, לפעמים אפשר לזרז את זה עוד מעבר, ויש גם ערוץ קלינטק, אז אם מי מכם הוא יזם קלינטק, אז שם זה בכלל עניין של שבועות עד שזה יגיע לבחינה. אז ללכת לאנגליה, להגיש שם בקשה ולקבל את הפטנט, ואז להגיש בארצות הברית ולבקש לזרז תחת ה-PPH, זה בדרך כלל ישיג לכם תוצאה שהיא, לא רק שהיא פטנטים יותר מהירים, הם גם יהיו יותר זולים בלונג רן. אז זה למה למשל אנחנו אוהבים להגיש באנגליה, אנחנו גם חלק מאיתנו עורכי דין אנגלים, אז איזושהי מודעות לאופציה ויתרונות במחיר, אבל זה, להגיש באנגליה, זה בא לענות על השאלה מה אנחנו רוצים להשיג, רוצים להשיג פטנט מהיר. זה יותר זול, כי כשהבוחן האמריקאי עומד מול דוח מאשר של הבוחן האנגלי, פוליטית, אני יכול לדבר שעות על הפוליטיקה ב-USPTO, פוליטית קל לו יותר לתת את הפטנט והוא ייתן אותו מהר יותר.
יש כבר בוחן אנגלי שאישר את הפטנט. בוחן אמריקאי צריך לעבור quality assurance. בדרך כלל מאוד קשה לו לעבור quality assurance אם הוא נותן כמות קטנה של office actions. אבל אם הוא יכול לבוא ולהגיד, רגע, זה במסגרת הפטנט persecution highway, והבוחן האנגלי נתן, אז זה נותן לו leverage מול ה-quality assurance representative. זאת הסיבה העיקרית. יש כמה סיבות משניות, אבל זה הדבר החשוב. עכשיו, וכמובן שככל שהבוחן מתנגד פחות, ככה הפטנט הוא זול יותר, כי הוויכוחים האלה עולים כסף. עכשיו, יכול להיות שאתם רוצים להשיג משהו אחר לגמרי, אולי אתם רוצים להשיג את התוצאה ההפוכה. אולי אתם מגישים עכשיו את הפטנט, לא את הפטנט הראשון שלכם, אלא פטנט שהוא לא על core technology, אלא על איזושהי טכנולוגיה שולית של החברה, אבל המשקיע רוצה שיהיה על זה משהו, שתהיה איזושהי מטריה הרתעתית. אבל בכלל חוות הדעת שקיבלתם מאורך הפטנטים שלכם זה שאין סיכוי שהפטנט הזה יעבור, ובכל זאת אתם רוצים בקשה. מסיבות אסטרטגיות, כדי שיהיה מטעמי פוזה, זה לא חשוב. ובמצב כזה אתם ממש לא רוצים שהפטנט שלכם יגיע לבחינה מהירה. עכשיו, הדרך הכי בטוחה והכי טובה לחנוק פטנט, שהיא במקרה גם הדרך הכי שכיחה אצל יזמים ישראלים, זה להתחיל בפרוביז'נל, אחרי זה להגיש PCT אחרי שנה. זה איזושהי אמנה שמעריכה עוד את שנת החסד לשנתיים וחצי, ובסוף השנתיים וחצי להגיש בקשת פטנט אמריקאית. שם, בסוף השנתיים וחצי האלה, כשאתם מגישים בקשה אמריקאית, הבקשה הזאת מתויגת ומסווגת כבקשה שלא אמריקאי. וזה מבטיח לכם שאתם תגיעו לבחינה רק משהו כמו 5-6 שנים אחרי הבקשה הראשונה. אז אם אתם רוצים לחנוק בקשה, ולפעמים אתם רוצים, אז זאת הדרך לעשות את זה. אבל קודם כל צריכים להחליט מה רוצים, רק אחרי זה צריכים להחליט מה מגישים. עוד קצת על זירוז. באירופה, יפן, ישראל, הודו, סינגפור, קנדה, אנגליה, וכתבתי פעמיים אירופה, כנראה שבגלל שזה חשוב, יש אפשרויות זירוז. כמעט אף אחד לא משתמש בהם. לא ברור למה, הם אפשרויות זירוז מצוינות. ולפעמים אתם רוצים להיכנס לאיזשהו שוק ואתם רוצים שיהיה לכם פטנט רשום באותו השוק, אז פשוט תהיו מודעים לזה שזה קיים. זה איזשהו תסריט של חלק מה-PPH'ים הקיימים, אז זה עוד עודכן, אבל זה הכיוון. יש פה עוד קצת על פטנטים, זה השאלה ששאלת, פטנטים מהירים לעומת פטנטים לא מהירים. ננסה ככה פחות או יותר לסכם את הדברים. פטנטים שהם פטנטים חלשים, שמגנים על טכנולוגיה שהיא טכנולוגיה גבולית של החברה, אין שום סיבה לרוץ איתם מהר. זה פטנטים שאתם תרצו באמת להגיש פרוביז'נל, PCT, national. לעומת זאת, פטנטים שהם פטנטים חזקים, שמגנים על הקור טכנולוגי של החברה, שזה הרבה מהפטנטים שמגישים בהתחלה, תשקלו בחיוב את המסלול של האנגליה. המסלול טוב. פטנטים חדשים, בקשות פרוביזוריות. גם ישראל, דרך להגיש בישראל, זה הרבה פעמים, או לפחות פעם, היה דרך מאוד טובה לחנוק פטנטים. היום הרשות התחילה לעבוד. לפחות בחצי שנה, שנה האחרונה, קרה איזה משהו מבחינה בינלאומית. ישראל הולכת להפוך, אושרה כמרכז חיפוש של וייפו, שהוא ארגון בינלאומי מאוד חשוב, ובעקבות זה הם החליטו שהם צריכים לעבוד. ובתקופה האחרונה רשות הפטנטים מתפקדת בצורה ממש טובה, לפחות בקצב הבחינה, וגם האיכות מתחילה לעלות, ולכן השקף הזה הוא כבר לא באמת נכון. לחנוק, זה לא באמת דרך טובה לחנוק פטנטים, להגיש אותם בישראל. פטנטים ביטחוניים, דרך אגב, חייבים להגיש בישראל. אז להיות מודע גם לנקודה הזאת. יש פטנטים שיש להם בעיות, יש להם מה שנקרא subject matter בעייתי, כמו למשל שיטות עסקיות, תוכנה, שיטות לטיפול רפואי. אז שם למשל אנגליה היא לא פתרון טוב, ארצות הברית היא עד היום עדיין המדינה הליברלית ביותר בהקשרים האלה. כן, יש מחקרים ממש מדהימים על זה בארצות הברית. מסתברת העובדה בקשת פטנט לא מגינה עליך מפני תביעת הפרה משפטית. משפטית, פטנט היא זכות שלילית, היא הזכות למנוע ממישהו לעשות משהו. היא לא הזכות לעשות משהו בעצמך. זה שיש לך מוצר שמוגן בפטנט, זה לא אומר שמותר לך לייצר אותו או להשתמש בו. יכול להיות שהפטנט שלך הוא חסר כל משמעות התוקף,
ואתה עדיין מפר פטנטים של אחרים. דוגמה קלאסית לזה זה נניח לקחת מטאפורה של מכונית, שבתוך המכונית יש איזשהו רכיב חדש שמוגן בפטנט, ונניח שהמנוע מוגן בפטנט אחר, אתה עדיין לא יכול לייצר את אותה מכונית. אתה תפר את הפטנט על המנוע, גם אם יש לך איזשהו פטנט חדש. הדבר המדהים הוא שמסתבר שמושבעים בארצות הברית חושבים אחרת. מסתבר שמושבעים בארצות הברית חושבים שאם אתה מייצר מוצר שיש לך עליו פטנט, אז זה אומר שאתה לא מפר פטנטים של אחרים. למרות שזו עמדה שהיא מופרכת לחלוטין מבחינה משפטית ואין לה שום בסיס, אבל זה עניין של תחושות פסיכולוגיות וזה חשוב, כי ארצות הברית היא השוק הכי חשוב שיש. כן, יש לי שקף שמפרט פחות או יותר את השלבים, אז אני אתן לכם קצת מספרים. אוקיי. טוב, יש שאלה שהיא יותר שאלה ניהולית, אבל היא נוגעת גם לפטנטים, וזה מה עדיף לעשות, לשבת בתחילת השנה ולהגדיר איזה תקציב רוצים להשקיע בפטנטים. אף אחד כמעט לא עושה את זה חוץ מאשר חברות שיש בהן מערכת פטנטים מסודרת. או להגיד, לשבת ולא להגיד את זה, ולהגיד, כל פעם שמישהו בא עם רעיון בחברה, להגיד, אוקיי, עושים על זה או לא עושים על זה, ולבדוק את הקופה באותו רגע נתון. עכשיו, אני באופן אישי חושב שהדרך המלך נמצאת איפשהו באמצע. כן צריכים לבוא ולהגיד, אנחנו רוצים להשקיע פחות או יותר ככה וככה בפטנטים, אבל צריך גם לאפשר הרבה מרווח לחריגות. אתם לא רוצים להיות בסיטואציה שבה פתאום מישהו בחברה בא עם איזושהי הברקה גאונית, ואתם תגידו לו, תשמע, אנחנו ממש מצטערים, אבל נגמר לנו הכסף לפטנטים, בוא תשמור את ההברקה הגאונית שלך לשנה הבאה. לא תמיד זה אפשרי. טוב, בגדול, המדיניות של רוב החברות הגדולות שעושות פטנטים, ובדרך כלל כדאי ללמוד מהם, הם יודעים מה הם עושים. אז למשל, מה שחברות כמו IBM או מייקרוסופט עושות, זה שהרבה פטנטים זה דבר טוב. עכשיו, הסיבה העיקרית היא שיש הרבה פעמים מעמידים פורטפוליו מול פורטפוליו, וחברה הולכת מול חברה אחרת, וכשאתם תעמדו בפעם הראשונה מול סיטואציה שתקבלו מכתב התראה, ואם אתם תצליחו במיזם, אתם בטוח תהיו בסיטואציה הזאת. זה אי אפשר לברוח מזה. כל מי שמצליח עם מוצר טכנולוגי, תמיד יצוץ מישהו עם פטנט וירצה ממנו כסף. ברגע שמזהים כיס עמוק. אז אחד מהדברים היותר טובים שיש זה לבוא ולהגיד, נכון, יכול להיות שאולי אתה צודק, אולי באמת יש משהו. כמובן שאנחנו כופרים בכל השטויות שאתה אומר, אבל גם אם יש במה שאתה אומר משהו, אז גם אתה מפר פטנטים שלנו. עכשיו, זה נכון בעיקר כשפועלים בשווקים מצומצמים, או כשאתם חברה מאוד גדולה. גם אם אתם לא חברה מאוד גדולה, אתם בהחלט רוצים בשוק המצומצם שבו אתם פועלים, שתהיה לכם נוכחות משמעותית של פטנטים. דרך טובה לעשות את זה, זה שתהיה קבוצה בתוך החברה. עכשיו, מספיק שלושה אנשים בחברה כדי שתהיה ועדת פטנטים. אפילו מספיק שניים כדי שתהיה ועדת פטנטים. העורך פטנטים החיצוני בדרך כלל ישמח לבוא. ולו מהטעם שיכול להיות שהוא יוכל לחזור הביתה עם עבודה. אז הדעה שלו היא בהחלט דעה חשובה. כשקצת גדלים, מגלים שהדרך הטובה ביותר לעודד מהנדסים בחברה לייצר פטנטים זה לשלם להם על זה משהו. ואם לא לשלם להם על זה בכסף, לפחות לתת להם כבוד. זה יש כמעט בכל החברות הרב-לאומיות הגדולות, וגם בחברות ישראליות עכשיו זה מאוד נפוץ. עושים איזשהו טקס, יש מישהו בחברה שהוא ממציא סדרתי, ועושים איזשהו טקס ונותנים לו איזו תעודה, ואנשים הרבה יותר מעריכים את זה ממה שאתם חושבים. עוד דרך זה באמצעות עוד ועוד סבירת ידע. אז אין איזה גבול ואין איזה סוף, ותמיד אפשר לצבור עוד ידע, אבל בדרך כלל, ככל שיש יותר מודעות, ככה, כשאנשים יושבים בחברה ועובדים ועושים משהו, ועושים איזשהו משהו חדש, הוא קצת יותר טוב ממשהו אחר, או שהוא פותר איזושהי בעיה בצורה קצת אחרת, או שהוא משפר סיבוכיות של איזושהי אלגוריתם, אפרופו תוכנה, אז הרבה פעמים אפשר לקבל על זה פטנט, וברגע שיודעים את זה, אז קל יותר גם לזהות את הנקודות האלה. כמה מילים על סימני מסחר. גם סימני מסחר הם נושא טריקי שצריך לתת עליו את הדעת,
חלק גדול ממה שאתם עושים בסופו של דבר זה שיווק, ואחד מהדברים הכי רעים שאפשר לעשות בשיווק זה לבחור שמות בלי לחשוב עליהם ולבדוק אותם קודם. עכשיו יש אין ספור סיפורים, אני אפילו לא אתחיל לספר לכם על אין ספור מקרים שבהם באה חברה ובאה עם איזשהו שם למוצר שבאותו רגע היה נראה לה שם מצוין, והסתבר שהשם הזה או רשום במדינה אחרת ואי אפשר להיכנס איתו, ואחרי זה צריכים להשקיע משאבים אדירים כדי להיכנס, או שיש לו איזושהי משמעות גסה בשפה של מדינה אחרת, וגם זה דברים שקורים, או לא גסה, או כל מיני דברים אחרים, או שהוא חלש מאוד מבחינת הגנה, ואז משתמשים בו ומפתחים איזשהו מוצר ומשווקים את המוצר, ואז מסתבר שכל אחד יכול לשווק מוצר כזה, וגם זה דברים שקורים, ולכן גם בתהליך הזה של סימני המסחר כדאי מאוד להתייעץ ולהתייעץ ולהתייעץ ולהיות כל הזמן מעורבים עם עורכי הדין שעוסקים בזה. זה שם בעייתי. אני לא הייתי... למה? אני לא יודע. אני לא בטוח. זה דוגמה אולי גבולית, אבל יש דוגמאות אולי יותר מוצלחות. לא יותר מוצלחות. יש דוגמאות אחרות. טוב, איך לבחור משרד עורכי פטנטים? ואני מאוד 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 אשתדל לא לדבר מהפוזיציה, לתת לכם ככה עצות אובייקטיביות. אבל קודם כל, שוב, למה זה חשוב? אז יש פה 15 דרכים שאני מניתי לאבד פטנט, אבל באמת שזה לא ה-15 דרכים היחידות. יש עוד דרכים, וחלק מה... עשיתי גם ריגרופינג של חלק מהדברים פה. אני אפילו לא אעבור עליהם, זה מיותר, אבל מה שאתם צריכים לדעת זה ש-42% מבקשות הפטנט היום שנכתבות ומוגשות בארצות הברית גם מתקבלות. צפוי, אגב, שיפור מסוים בעניין הזה. ומתוך אותם 42%, יותר מ-60 ומשהו אחוז קורסות בבית המשפט. אז זה רגע, זה מביא אותנו לפחות מ-20% מהפטנטים שבאמת הופכים לפטנטים שהם enforceable. דרך אגב, זה לא מעט. 20% מהפטנטים שהם enforceable, זה לא מעט. כשזה enforceable, זה מחזיר את עצמו בענק. אבל זה מאוד קל לעשות טעויות. מאוד מאוד קל. בארץ חלק גדול מעורכי הפטנטים, או כמעט כל עורכי הפטנטים בעצם, הם גם לא עורכי דין. ואין להם שום ניסיון בליטיגציה. זאת אומרת, הם מעולם לא הופיעו בבית משפט. ואני כמעט מבטיח לכם שמעטים מהם מכירים את כל הדברים שכתובים פה. זאת אומרת, כמעט, או כולם מכירים חלק מהדברים שכתובים פה. אבל הרבה מהם לא מכירים את כל מה שכתוב פה. וקל מאוד לכתוב פטנט בצורה כזאת שהוא בסופו של דבר ילך לאיבוד בבית משפט, והסטטיסטיקות מוכיחות את זה. אז אין מה לעשות. זאת אומרת, יש גם ממצאים שכותבים פטנטים בעצמם. אז אני כבר אומר לכם שאם אתם לא מבינים את מה שכתוב פה, אם אתם לא יודעים מה זה פסטוטייפ אסטופל, אתם לא יכולים לכתוב פטנט לבד. אבל גם אם אתם יודעים ו... עורך פטנטים אמור לדעת מה זה פסטוטייפ אסטופל, זה לא אומר שהוא ישים לב לזה כשזה קורה, ושהוא יעשה את הפרוסקיושן נכון כשזה צריך לקרות. אבל אין מה לעשות. צריך לתת לעורכי הפטנטים לעשות את העבודה שלהם. אלה אנשי המקצוע. אבל צריך מאוד מאוד להיזהר. ומדי פעם גם צריך לבדוק ולעשות ריוויו ולקבל עוד דעה, ולשאול ולהתעניין וללמוד. כי זה מאוד מאוד חשוב מי כותב את הבקשות. אנחנו כותבים בקשות ל-IBM, יש לנו חוברת של 90 עמודים. איך לכתוב ל-IBM בקשות? ככה תכתבו לנו. ואסור לכם להשתמש במילים כאלה, ואסור לכם להשתמש במילים כאלה, ואתם צריכים לכתוב לנו תביעות מהסוג הזה, ותביעות מהסוג הזה. והם מוודאים שאנחנו עושים את זה. זאת אומרת, כל בקשה שאנחנו כותבים, הם עוברים עליה, והם מוודאים שאנחנו עושים את זה. עכשיו, רוב הלקוחות שלנו לא מסוגלים לעשות את זה. אבל יש דברים שכן אפשר לעשות. אז זה מאוד חשוב. זאת אומרת, אחד מהטעויות הכי מובהקות והכי בולטות וגם הכי שכיחות, זה לזרוק את הפורטפוליו פטנטים באיזשהו משרד עורכי פטנטים, ולהגיד, אוקיי, אני בחרתי משרד עורכי פטנטים, וזה התפקיד שלי נגמר, ועכשיו אני אף פעם לא בודק את ההחלטה הזאת מחדש, ואני אף פעם לא מתעניין יותר בסוגיה של הפטנטים, כי יש לי איש מקצוע שמטפל בזה. בערך 5 דקות, זה בסדר? 2 דקות, אוקיי. אז... ככה נקודות למחשבה.
קודם כל, אתם רוכשים שירות, אתם לא רוכשים נעלי נייקי, ואתם לא רוכשים קוקה קולה. תבדקו מי כותב לכם את הפטנט. אחת הצרות עם משרדי עורכי פטנטים גדולים, זה שאתם כמעט תמיד נפגשים עם השותף המייסד, אבל כמעט תמיד גם כותב לכם את הפטנט המתמחר האחרון שהגיע למשרד. אז תוודאו מי עושה את העבודה, וגם תיפגשו עם מי שעושה את העבודה לפני שאתם מקבלים החלטה. לעניין איכות השירות, זאת אומרת, כדי לראות אם המשרד מתייחס כמו שצריך, דברו עם חברים. לעניין איכות העבודה, אתם לא יכולים לדבר עם חברים, הם לא יודעים להעריך את העבודה. דברו עם ממליצים, אם אתם כותבים פטנט בתוכנה, תבקשו ממליץ שהוא חברה שאתם מכירים בתחום התוכנה, דברו איתו, הם יודעים יותר טוב. עוד נקודה שהיא נקודה מאוד מאוד חשובה, זה הנקודה של דוקטינג. אמרתי מה הבעיה של משרדים מאוד גדולים, אני אגיד לכם מה הבעיה של משרדים מאוד קטנים. משרדים מאוד קטנים לא קונים מערכת דוקטינג כמו שצריך. דוקטינג זה מה ששומר את התיקים ומוודא שלא יתפספס שום דבר. משרדים מאוד קטנים הרבה פעמים לא יכולים להרשות לעצמם, זה מערכות מאוד יקרות, ואז הם עובדים עם איזושהי טבלה של אקסל, וזאת אחת הדרכים הכי טובות שיש כדי לאבד פטנט, פשוט לא להגיש משהו בזמן. אז תסתכלו מה יש להם. עכשיו אני אעשה לכם את החיים קלים, יש מערכת שנקראת במקומות מסוימים סמארט, במקומות מסוימים ספיידר, ויש מערכת שנקראת פטרוס. אלה המערכות הטובות שיש בארץ. אם המשרד שאתם רוצים לעבוד איתו לא עובד עם אחת המערכות האלה, סביר, זאת אומרת, סביר להניח, וזה לא משרד מאוד גדול, במשרדים המאוד גדולים יש מערכות טובות, אז סביר להניח שיש לו בעיית דוקטינג. מה שביקשת ושאלה, ובזה נסיים. אז ככה, פחות או יותר סדרי גודל, אסור לי להגיד לכם מספרים מדויקים, אבל אני יכול לתת לכם סדרי גודל. השלב הראשון הוא בדרך כלל שלב שמתבטא באלפי דולרים בודדים, כתיבת הבקשה. השלב השני, שלב שבו מגישים בקשה בינלאומית, שמעריכה את תאריך הבכורה וקונה זמן, ובדרך כלל צריך לקנות זמן תוך שנה, גם הוא שלב שעולה כמה אלפי דולרים פחות או יותר. השלב הלאומי שבו צריכים להניח להגיש פטנט באותן מדינות שבהן עומדים לפעול, בדרך כלל ה-Core Technology Patent זה יהיה 10 מדינות בממוצע, 7 מדינות בממוצע, זה שלב שיכול להגיע לעשרות בודדות של אלפי דולרים. והשלב הכבד באמת מבחינה כספית, זה השלב שבו כל הבקשות האלה מגיעות לבחינה והבוחנים מתחילים להציק. וזה השלב הבאמת יקר. והוא יכול להגיע החל מסכומים מאוד קטנים, אם זה פטנט מכני פשוט וחדש לחלוטין, ועד סכומים מאוד גדולים, אם זה פטנט בתוכנה, שזה כמעט תמיד תחום קשה, שצריך להילחם עליו ולשכנע את הבוחנים שיש בו משהו. תודה רבה.